עד תאריך אחד, כשהתחלנו את זה, היו לי של הרבי המהר"ן, הרבי של חב"ד. והוא אמר שהעולם אומר שכאשר אין אפשרות ללכת מלמטה, אנחנו הולכים מלמעלה. ואני אומר, ככה הוא אמר, ואני אומר, לכתחילה ריבר, עדיף ללכת ישר מלמעלה. ונתחיל את הניגון הזה. לכתחילה ריבר, איי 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 Ya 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 And the Nigun של הרבי המהר"ן של בעל ההילולה של היום. ומתי שהוא היה בן חמש אז הוא היה משחק בעולרים. ואחד החסידים הגיע אליו ואמר לו, יש לי עולר להבין לך, אם אתה תגיד לי איפה הקדוש ברוך הוא לא נמצא. אז הרבי המהר"ן, שהוא היה בן חמש, הוא אמר לו, ולי יש עולר להביא לך, אם אתה תגיד לי איפה הקדוש ברוך הוא נמצא. שמואל, יש לי עולר חדש, אם תאמר לי היכן נמצא הקדוש ברוך הוא. והוא עושה עולר ואמר לו, אם אתה תגיד לי איפה הקדוש ברוך הוא לא נמצא, אז אני אתן לך את העולר שלי. אז החסיד אמר לו, כך הרווחת במתנה את העולר שלי. ובאמת כל
כל החיים של הרבי המערב, כל החיים הוא עבד בדרגה הזאת של בעצמו אמר. ללכת מלכתחיל הרבי. ואנחנו עכשיו לפני חג הסוכות, ובחג הסוכות לוקחים את ארבעת המינים, תורה וגדולה, אדון וערבה. נכון. ולכל אחד יש טעם אחר וריח אחר. ובכל זאת, אנחנו עוקדים אותם ביחד, ביחד, ומננים אותם. ועושים מראה על זה שצריך להיות באהבת ישראל כלפי כולם. לא משנה מה עשה לך, מה לא עשה לך, בכל זאת צריך לאהוב אותו. וכתוב בפרק למד בית בתניא, שכתוב שם שאומנם כל הגופים שלנו מופרדים, אבל למעלה בשמיים אנחנו אחד. ובגלל זה הלל, אתה מכיר את הסיפורים, הלל הזקן והגוי, שהגוי הוא הלך בהתחלה לשמאי ואמר לו, תלמד אותי את כל התורה כולה על רגל אחת. ושמאי יושיע אותו. ואז הוא הלך ליל הזקן ואמר לו, אני רוצה שתלמד אותו את כל התורה על רגל אחת. והוא אמר לו, מה ששנוי עליך? אל תעשה את חבריך, וזה כל התורה. ואת כל הפירושים תלך תלמד. אז אדמו"ר הזקן בתניא, הוא שואל, מה זה? וזה כל התורה. ואז הוא מסביר שמה ומעריך. ועכשיו נחזור לענייננו, הרבי המערב. בעל ההילולה. שההילולה שלו זה כמה ימים לפני סוכות. נכון? עכשיו י"ג, מחר י"ד, ובסבב זה חג הסוכות. וסוכות של הרבי זה
רוקדים כל הלילה בשמחת בית השבעה. ואז מתפללים, ואז נורכים, והרבי סיפר בהתוועדות של פורים, סיפור על הרבי המהר"ל. מה? שהרבי המהר"ל שהיה כל יום אחרי התפילה היה הולך לטייל ביער. והוא אמר לעגלון שלו, אל תקרא כלום. והחסידים הם הסתוקקו לדעת מה הדעתי לזה. אז הם הסקו את העגלון בהרבה מסקה, ואז כשהעגלון היה שיכור, אז הוא דיבר, הוא אמר, הרבי שלכם הוא מוזר. למה? כי הוא הולך לטייל ביער, ונמלים עולות עליו ועוקפות אותו. ואז כשהוא גמר, הנמלים הלכו. הוא מוזר. אדם מוזר הוא הרבי. אני בכלל לא מבין אותו, הוא אמר, לא נגיד. כאשר אנו מגיעים ליער, הרבי הוא מציע שב מתחת אחד הישים, ואני מלא מקשות אותו. ואז פתאום אני מלא מודבות אותו, ומפשוט לבכות. ואז הוא המשיך, למה הוא בוכה? האם חסר לו משהו? לא, יש לו מרכבה, הדורה וסוסים, ויש לו אישה וילדים וכלי כסף, אז לא חסר לו כלום. אז למה הוא עוזב את הבית שלו והולך על היער? אז הרבי, הוא אמר, לפני שהגוי פתח את הפה שלו, אז מה כולם חשבו? שהוא הולך לטייל ונהנה. אבל אחרי שהגוי פתח את הפה שלו, אחרי שהגוי פתח את הפה, אז הבין את זה, הוא בעצם סובל בשבילנו. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות לכתחילה הריבר. בתקווה גדולה. ועכשיו כולנו ביחד נזכה להתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי. ותכף מלגמם, נחיים, נחיים ונברוכים.